מה לומדים הסיפור של השידוך הראשון? שידוך של רבקה. ויצא יצחק לצוהר בשדה. מכאן לומדים שיצחק תיקן תפילת מנחה. יצא את פעת תפילת מנחה. אמרו לנו מפרשים שבתפילה הזאת הוא גם ביקש על השידוך שלו. מאיפה הם יודעים את זה? לא יודע. אם חזר יודעים את זה פעת תפילת מנחה, אז פשוט זה התפילה הקבועה. כנראה שהרי לא היה אז נוסח קבוע של תפילה של כנסת הגדולה. כל אחד התפלל לפי מה שהוא מרגיש. אז מסתבר, אם יצחק יתפלל כל פעם מנחה, מה שהוא צריך, לא נוסח קבוע. כל הוא מתפלל בשעת מנחה על מה שצורך השעה. וכיוון שהצורך אשר היה לו שידוך, אז מסתם הוא התפעל אז על השידוך. ואז זה נאמר, תראי מקרוב ואני אהנה. לפני שגמר להתפלל, כבר הגיע רבקה עם הגמלים. אז זה הלימוד מהשידוך של יצחק, שידוך שבא ידי תפילה. שהתפילה משפיעה שלפני שגמר את התפילה, כבר יש תוצאה. אבל יש פה עוד דבר בשידוך הזה. מוצאים אצל אברהם ושרה, שהם היו זוג מגיל צעיר, התחתנו בגיל צעיר, חיו ביחד 100 שנים בערך. וכמובן שחיו טוב, אבל בכל זאת היה מקרה ששרה התרגזה על אברהם, צעקה עליו, חמסי עליך, ישפוט השם ביני וביניך. ממש צעקה עליו. מה עושים את זה שאישה צועקת על הבעל, לא צריך להגיד פה, פה כולם יודעים, זה היה פה המרכז פה של ענייני שלום בית. אבל רואים פה דבר פלא. מה היא צעקה לה? מה היא רוצה? היא נתנה לו את השפחה שלה. הוא לא רצה לך את השפחה, הוא רצה את השפחה שלה. הוא לא ביקש אותה, לא רצה אותה. היא הכניסה לה אותה. ואז השפחה הרגישה יותר מדי טוב. התחילה להתרברב. ושרה נשגעה. מה השם אברהם? מה היא רוצה שאברהם יעשה? אז מישהו אמר פעם, לומדים מכאן, שככה זה אישה. אישה. היא גורמת, בסוף יש לה טענות. אבל בכל זאת, שרה זה שרה. אם מדייקים לשון הפסוקים, זה כך. שרה אומרת לו, הנה שפחתי לפניך, שפחתי. וגם אחרי זה, התורה קוראת לה שפחת שרי. שפחת שרי. מדייק מזור החיים הקדוש, שאברהם לא שחרר את הגר. בדרך כלל, עדיין יש לו שפחה, והוא מתחתן איתה, אז הוא משחרר אותה, ושהתחתן איתה, לא לוקחים שפחה. היינו מצפים שאברהם, שלוקח את הגר, למה שהוא ייקח שפחה? אברהם קיים את התורה, אסור לקחת שפחה. אלא צריך לשחרר אותה קודם, אחר לקחת אותה. ואילו פה רואים שממשיכים לקרוא לה שפחה. גם המלאך קורא לה שפחה צרי. מדוע? צריך לומר שאברהם מצידו היה מוכן לשחרר אותה. השרה לא הסכימה. שרה עשתה שתישאר שפחה. היא לא עשה צרה שתהיה עוד אישה. בתוך שפחה, כן. בוא נעלה שפחתי. אברהם קיים רצון שרה ולקח אותה בתור שפחה. אחר כך ותרק ירדת ותקל גבירתה בעיניה. היא התחילה להתנהג לא כמו שפחה, אלא כמו אישה. אז זה שרה בא לטענה אל אברהם, חמסי עליך. למה אתה נותן לה להרגיש כמו אישה, היא דחק שפחה? אתה צריך להסביר לה כמו שהיא רק שפחה. אברהם אבינו, בגלל תכונת החסד שהיה לו, הוא התנהג גם לשפחה כמו לאישה, הוא נהג כבוד לכל אחד ואחד. לא נתן לה להרגיש שהיא שפחה. לא בגלל ששחרר אותה. כך היה הנהגה שלו.
להתנהג גם לשפחה כמו לאישה. השרה נפגעה מזה. למה אתה עושה ככה? השרה באה לצמצם את אברהם. אברהם היה חסד פשוט. חסד בלי הגבלה. רק את הטוב שבכל אחד. אפילו על סדום, שהתורה מעידה רעים וחטאים לשם מאוד, גם שם הוא מחפה זכות עליהם. שרה בא לצמצם אותו, לא. יותר מדי, טוב עין, זה מזיק בסוף. אתה נותן מקום לפושעים. צריך גם לפעמים, בשביל הטוב, בשביל החסד, צריך לפעמים להשתמש גם בדין. זה נקרא גבורה שבחסד. זה העניין של שרה. גרש האמה הזאת ואת בנה. בנה זה גבורה שבחסד, צד החסד. בגלל שאנחנו דואגים ליצחק, בגלל הדאגה ליצחק ולחסד עם יצחק, צריך לגרש את האמה. זה העניין של שרה. אצל רבקה. מצד אחד רואים שגם רבקה מנסה לחנך את יצחק. אנחנו רואים. יצחק מקרב את עשיו ורבקה אוהבת את יעקב. יצחק רוצה לברך את עשיו ורבקה מסדרת אותו ככה, מכניסה את יעקב. אז גם היא מתערבת לו בעניינים. לא פחות מסרה. אבל רואים הבדל עקרוני בין צורת ההתערבות של שרה לצורת ההתערבות של רבקה. שרה שהיא באה צועקת עליו חמסי עליך. רבקה לא צועקת עליו, לא מצאנו בשום מקום בתורה שרבקה צועקת על יצחק. לא מצאנו. גם שכואב לה היא לא צועקת. וכל יותר יכולה להגיד לו, קסתי בחיי מפני מנות חטא. בא לפקוט לפניו, לא יכולה לסבול יותר. אבל לא צועקת על יצחק. ופה שהיא רואה את יצחק שרוצה לברך את עשיו, נבקה ידעת בנבואה, לפי הנבואה שהיא קיבלה, שני גויים ויתנך. ולאום אלאום יאמץ, היא הבינה שלא יהיה כמו שיצחק חושב. יצחק חשב שאפשר לעשות שותפות ביניהם. יהיה כמו יששכר וזבולון. הכל עם התורה ויפרנס אותו. יפקה ידם הנבואה שהיא קיבלה, שלא יהיה ככה. ולאום אלאום יאמץ, שזה קם, זה נופל. לא ייתכן. אז אם עשיו יהיה למעלה, יעקב יהיה למטה. אז לכן היא הלכה, נכניס את יעקב. אז נשאלת השאלה, למה לא אמרה את זה ליצחק שתגיד לו? מה אתה רוצה לברך את עשיו? אתה חושב שמשותפים? לא יהיה ככה, כבר קיבלתי נבואה, הלכתי לעבר, לבית מדרשו השם ועבר, וכאן אמרו לי בנבואה, שלאום אלום יאמץ. ומה איך ייפרדו? שהם ייפרדו, הם לא יהיו ביחד. שתגיד לו את האמת, מה יש? אלא רואים שזה הנהגה של רבקה. רבקה לא מעיזה לומר מילה ליצחק. הפוך מסרה. למה? רבקה היא חסד. שרה הייתה גבורה שבחסד, רבקה היא חסד שבגבורה. היא לא יכולה ככה לצייר את יצחק. אבל יודעת שהיא מוכרחה לעשות פה משהו, אז היא הולכת ועושה לבד, פועלת לבד. אבל לא לצייר את יצחק. זה הנהגה אחרת. נשאלת השאלה, מה יותר טוב? בוא, אדם יבוא וישאל ככה, אני רוצה להיפרע עכשיו על אישה. אומרים, איזו אישה כשרה שעושה רצון בעלה. אומרים לך, חסידים, מה זה עשה רצון בעלה? שהיא עושה את הרצון שלו. היא מתקנת את הרצון שלו. אז רואים פה שיש שני אופנים שמתקנת את הרצון שלו. או באופן של שרה, שהולכת וצועקת עליו, עד שהוא מקבל את דעתה, או שהיא עושה מאחורי הגב של הדברים. יבוא אדם להתייעץ, תשמע, איזו אישה עדיף לי, כמו שרה או כמו רבקה? מה יותר טוב? ומוצאים דבר פלא. יש לשון בתורה שכתוב אצל יצחק ורבקה שלא מצאנו אותו בתנך אצל אף אחד. לשון פלא. כתוב שם וישקף אבימלך בעד החלום
והנה יצחק מצחק את רבקה אשתו. כאילו צוחק איתה ביחד. איזה דבר זה? איפה מצאנו כאלה דבר בתנך? מה זה? דברים כאלה. אלא כתוב בספרים הקדושים. זה בא להראות, כאילו זה הזוג האמיתי. הזוג האמיתי זה כשמצחקים וצוחקים ביחד. הצחוק של יצחק לא פשוט הצחוק שלו, כתוב המדרש. שכל ימיו של יצחק לא צחק אף אחד בעולם. יצחק, עם הצחוק הגדול שלו, הטיל פחד על כל העולם. כשרואים את יצחק, הם מרגישים התבטלות. הם מרגישים פחד. יצחק לא צעק על אף אחד. לא צעק. על מי שראה אותו, קיבל פחד. קיבלו יראת כבוד. אפילו רבקה, כשראתה אותו, נפלה מהגמל. נבעלה שראתה אותו. מה היא נבעלה כל כך? היא ראתה את לבן, ראתה את בתואל, רגלה לראות אנשים קשים ביותר, ולא לא מפחדת. הולכת לבד לשאור מים, לא מפחדת. מה היא נבעלה מיצחק כל כך? נראה שהיא ראתה אותו הדור וטועה. ראתה משהו מיוחד פה זה. משהו עליון פה. כל מי שרואה את יצחק, הוא מקבל פחד. וזה יצחק המפחיד הזה, שכולם מפחדים שרואים אותו, הדף כלב כתוב, הנה יצחק מצחק את רבקה אשתו. זה לא פשוט הצחוק שלו. הצחוק של יצחק נקרא שמחה דקדושה. אז ימלא שחוק פינו. לעתיד יצחק יקרא ישחק עם סין. זה השחוק הגדול. יצחק רבקה ביחד, זה גימטרי התפילה, גם גימטרי השירה. זה שידוק שבה תפילה ושידוק שהוא שירה, כולו אומר שירה. ודווקא בשידוק המעולה הזה, שם רואים שהיא עושה דברים אחרי הגב שלו. אבל יש את חי, יודעת מנבואה שהיא. שכך צריך לעשות, היא עושה. כמה שהיא מבוטלת אליו, הרי יהיה דברים שידע שבזה היא צריכה לעשות דברים על דעת עצמה, על דעת מה שהיא קיבלה בנבואה. רבקה באה להמשיך את ההנהגה של אברהם. כשאליעזר רואה את רבקה פעם ראשונה, אומרת התורה, מי זאת רבקה? אומרת, אשר יולדה לבתואל בן נחור. שואל השם ישמואל, למה כתוב לשון נפעל? אשר יולדה לבתואל. לא השם, נדמה לה, הקדושת לוי שזה, הברדית שוריור, הקדושת לוי. למה כתוב אשר יולדה? שילדה, ילדה מלכה, נכון. אז אשר יולדה. הוא אומר, מאיפה באה כזאת נשמה אצל בתואל? תן לי הרשע גדול. מאיפה באה לבת כזאת? זה היה ידי אברהם. כשאברהם ושרה
היו מנותקים מהעולם. היו רוחניים לגמרי, לא יכלו להיות בגשמי. אז צריך נס שיולידו בגשמי. הם הולידו נשמות למעלה. הם באו נשמות למעלה. נשמות הגירים. גם הנשמה של רבקה הם הורידו לעולם. ותואל רק הצינור שדרכו היא עברה. לכן אמרת רואה, אשר יולדה לבתואל. יולדה אצלו, רואה שהוא הוליד אותה. אמנם כתוב בסוף פרשת וירא, ובתואל ילד את רבקה. זה כאן לפי, זה מה שבאו ובישרו לאברהם, סיפרו להשליחים, כי זה מה שאנשים ידעו. אבל מה האמת התורה מספרת פה? שירה, כי יולדה לבתואל, לא שהוא ילד אותה. רם ברדיץ' הוא דבר נפלא. רש"י מביא שאליעזר שינה מפני דרכי שלום. שכאשר הוא פגש את רבקה, הוא קודם שם את הצמדים על ידיה, ואחרי זה שאל אותה בת מיעת. אבל כאשר הוא סיפר את הסיפור על השולחן, סיפר אותו לבתואל ולבן, איך הוא אמר? הוא אמר קודם כל, ואמר לה בת מיעת, ואחרי זה ועשים הנזם על ידה. הנזם על הפס, מנה על ידה. למה הוא הפך את הסדר? שלא ישאלו אותו, איך שמת על התצמידים לפני שאלת בת מי? שואל הברדית שובר, מה הפירוש? תגיד להם את האמת, מה הבעיה? התפעלתי כל כך מתנהגות שלה, כזאת בחורה טובה, כזאת ילדה טובה, הבנתי זה השידוך שלו, אז ישר נתת את הצמידים. אחרי השאלה, אתה בתמיעת, מה הרע בתשובה כזאת? מה? אלא אומר, מה פירוש? לא סתם שהוא מצא חן על ההתנהגות שלה. הוא אמר לעצמו, איך ייתכן פה, מהרם נערה עם כזאת התנהגות? ודאי שזה יולדה, היא רק יולדה פה, היא לא נולדה פה, היא יולדה פה. זה אברהם הוליד אותה. זה מראה ילדה שהיא מהתפילות מהייחודים של אברהם. אז אם כן, ודאי שצריכה את הקלה שלו. אם הוא יגיע את זה לבתואל, בתואל ייפגע, זאת אומרת שלא ילדה שלי, זה לא בזכותי הבת הזאת, הייתה ילדה המתוקה הזו, זה לא אני עשיתי. אז ייפגע. לכן אצלו הוא שינה, כאילו. יישאר לה הכבוד שלו. אז זה העניין של הזיווג של יצחק ורבקה. מה מיורפלה בשיווג הזה? רואים שעשו אדם לקדיש עד שיראנה. יצחק פה לא ראה אותה, לא כלום, והלך לזה, גמר את העסק, הביא אותה, וצחק לא ראה אותה, לא יודע כלום. אלא רואים פה, זה המשותף לשני השידוכים האלה של הפרשה. כמו השידור של אברהם וכתורה, שזה היה גם נגד הכללים. אם כתורה זה אגר, ואתה מכיר אותה, ראית נשוי איתה, וראית את ההתנהגות שלה, מה אתה מכניס אותה עכשיו הביתה? מה אתה מאמין לה? אלא מה? זאת אומרת, הרגשת הלב היה שזה כן בסדר. יצא מזה תיקון. כך גם יצחק ורבקה. רבקה נופת מהגמל, מרוב התרגשות שראה אותו. ויצחק הרגיש גם כשהתקבלה תפילתו. ויפה שידוך מיד נענה. הוא לא בודק ולא חוקר. לוקח אותה, אוהל השרה אימו. אז זה הלימוד הפשוט הפרשה שלנו, לפעמים, כשבחורים עושים השידוך, לפעמים אנשים חוקרים יותר מדי, מחלטים יותר מדי, מכל החיתותים בסוף פוסלים את זה. לא צריך לחטא יותר מדי. אדם מרגיש שזה טוב, הכל טוב. לא צריך יותר מדי לחטט, רק מזיק.
דברי חיים ניצן זה היה אומר שאדם יתחתן עם אישה ובסוף מגלה כל מיני מומים שיש לה, כיוון שאשתו על כל פשעים תכסה אהבה. מסתדרים עם זה. אבל לפני החתונה עדיין לא אשתו. אז כל דבר יפריע לו. אם לפני החתונה יגלה כל מיני חסרונות אצלה, אז היא יקלקל את הכל. לכן הוא אומר שהפגישו עושים לפני החתונה, יכולות לקלקל. כל מיני דברים שאחרי החתונה אז לא יפריע לך. עכשיו זה מפריע לך. יהיה בדיחה ידועה, אומרים ששטחן יציע למישהו איזה... יציע שידוך למישהו. אמר עשה אותו אחד, עבר תאונה, שבר את הרגל או את היד, איך הוא יכול להציע אותו, מה יגיד? אז הוא בא לאבא, אומר לו ככה, תשמע, אתה על עצמך, אתה לוקח חתן. מתחתנים, עושים חתונה, והכל שמח וטוב ויפה. וחודש אחרי החתונה, או שנה אחרי החתונה, לא עליכם, לא עלינו, החתן חוצה את הכביש, פוגע באוטו, תאונה, ורוצים לגבי בית חולים, ותפילות, לא יודעים, הוא יישאר חי, לא יישאר חי, ועושים פדיונות ועניינים, עד שבסוף, ככה, נשאר איזה גידם, או קיטע, מה שנשאר, ככה, זה מה שנשאר בסוף. כמה עוגמת נפש, כמה עוברים עד שמגיעים למצב הזה. אז אני מציע לך מן המוכן, ישר מוכן, הוא כבר עבר את כל עגמת נפש, הוא מוכן ככה. כמה זה נשמע בדיחה, אבל ככה זה אמת. באמת יש דברים כאלה. כל אדם עובר מה שעובר. אף אחד לא נשאר כמו שהוא בחתונה. כל אחד עובר מה שעובר. אחד מוקדם, אחד מאוחר. וחיים עם זה. חיים עם זה, מסתדרים עם זה, אדרבה, זה אפילו זה יעשה יותר קירוב ביניהם. צרות משותפות עושות יותר קירוב הדעת. אז לכן לפעמים אומרים, עדיף לא לחטט. לא לחטט. אומרים, יש מציאת חן, אומרים, זה מה שהוא רוצה, אומרים, יש השקפות טובות, שירת שמיים, יש מידות טובות. לא לחקור אותם מדי. עכשיו, לא מזמן, היה סיפור מזעזע. היה בחור זקן, אחרי 60 לא היה. בסוף, אינו, התחתנה איתו אחת, צעירה ממנו ב-20 שנה. לא יודע מי היה השטחן, איך הוא הצליח לעשות את השידוך הזה, הצליח. התחתנו. התחתנו ונולדו להם תאומים. בן ובת. עברו 5 שנים, ולילה אחד, האמא לא קמה, הלכה לישון ולא קמה. היה בת 49, אב בן 70, נשאר עם שתי היתומים. העולם הפוך, מה חושב? ודאי שאנשים נוסע להשפיע, אתה התחתן עם הזקן הזה, תחפשי בעל צעיר, מה עם הזקן הזה. אני חושב שהוא יקבור אותה בסוף. אנשים לא יודעים. גם הייתה לי סבתא שהייתה מבוגרת מבעלה ב6 שנים או 7 שנים, מבוגרת הרבה מבעלה. אני לא יודע איך שיתחו ביניהם, עשו. ובסוף, אחרי שהוא נפטר, היא חיה עוד 34 שנים. הוא הספר להתחתן פעם שנייה ולקבור גם את הבעל השני. אנחנו יודעים, אנחנו יודעים. היה בדור המעשה רבי יששכר זלמן מלצר, אבן העזר. היה בחור מתמיד, בחור צדיק, חוץ לארץ. והציעו שידוך, היה שידוך על הפרק. הוא היה בחור מאוד חלש, מאוד עדין.
ואז המשפחה בערה עליו, התחילו לחטט, המשפחה של הקלה. ושמעו שהוא בחור חלש מאוד, והרופאים אומרים שאין לו הרבה שנים לחיות. לא נותנים לו הרבה שנים, אולי שנתיים יכול לחיות. החולשה שלו. אז התנגדו לשידוך הזה, המשפחה. אבל הבחורה אמרה שהיא רוצה אותו. היא רוצה, בחור צדיק, בחור ירא שמיים, מה שיהיה, בינתיים, בחור טוב, הכל טוב, מה ידאגת מה עוד כמה שנים? המשפחה התנגדה, מה עושים? אז אמרו, ילכו לשאול את החפץ חיים. טוב. בא לשאול את החפץ חיים. וחצם ענה להם ככה, שיש אנשים בריאים וחזקים שמתים צעירים, ויש אנשים חלשים וחולים שמתים זקנים. ככה. טוב, שמעו את התשובה הזאת, לא הפריעו לה, עשו חתונה. נו, הם עלו לארץ, הוא חי 82, 83 בערך משהו חי. מה אנחנו יודעים? לא לחטט יותר הדברים כאלה של עניין של, של בריאות, של מחלות. כמובן, מחלת נפש, זה. אי אפשר לחיות עם אדם כזה. אדם חולה עצבים, אי אפשר לחיות איתו. אישה עצבנית, קשה לחיות איתה. אבל דברים אחרים לא צריכים לחטא יותר מדי. היום מנהגים ענבות חדשות, שואלים את הרופא, משפחה, עושים דור ישרים, איפה שמענו כאלה דברים אבותינו? כך עשו אבותינו, כך עשו אבים שלנו, איפה עשו כזה? אנחנו ככה עשינו, לא עשינו ככה, מה פתאום הצעה חדשה?